בפתח דברי אני רוצה להביע זעזוע עמוק בשמי, בשם כל חברי הממשלה, בשם אזרחי ישראל ובשם כל עם ישראל. מחטיפתו ורציחתו של צבי קוגן, זיכרונו לברכה, השם ייקום דמו. הרצח הזה בוצע באיחוד האמירויות. רצח של אזרח ישראלי ושליח חב"ד, זהו פיגוע טרור אנטישמי נפשע. אני שולח גם בשמכם תנחומים מעומק הלב למשפחת קוגן. מדינת ישראל תפעל בכל האמצעים ותמצה את הדין עם הרוצחים ושולחיהם. איש מהם לא ינקה. אני מאוד מעריך את שיתוף הפעולה עם איחוד האמירויות בחקירת הרצח. אנחנו נחזק את הקשרים בינינו דווקא למול הניסיונות של ציר הרשע לפגוע ביחסי השלום בינינו. נחזק אותם ונפעל גם להרחיב את היציבות באזור.